שלום חברים, היום נלמד על פרופורציה, שזה הנושא הממשיך את נושא היחס שלומדים בכיתות ח'. אז לפני שנתחיל, יירשמו לערוץ לסרטונים נוספים. פתיח ומתחילים. אז קודם כל חשוב שנבין מהי פרופורציה. אז פרופורציה, ההגדרה המדויקת, היא שוויון בין יחסים. אני הוספתי את המילה מצומצמים, כי רק ככה נוכל באמת להשוות ביניהם. שימו לב לשלושת היחסים שמולנו. 2 ל-3, 4 ל-8, 6 ל-9. ממבט ראשון לא כולם יכולים לזהות האם יש שוויון בין היחסים. ולכן עלינו לצמצם. בדיוק כמו שמצמצמים שברים. לדוגמה, 2 ל-3 זה כמו 2/3. ככה מתייחסים אליו. 4 ל-8 זה כמו 4/8 ו-6 ל-9 כמו 6/9. וכעת נצמצם. את 2 ל-3 לא ניתן עוד לצמצם ללא חצאים וחלקים כאלה. המטרה בצמצום היא לצמצם למספרים שלמים. אז 2 ל-3 זה הצמצום הסופי. 4/8 אפשר לצמצם את שני הצדדים ב-4. אם אנחנו נחלק את 4 ב-4 נקבל 1, ואת 8 נחלק ב-4 אנחנו נקבל 2. את 6 ל-9 שניהם מתחלקים ב-3, ולכן נחלק ב-3 ונקבל 2 ל-3. וכפי ששמים לב, היחסים המצומצמים שווים רק בין הראשון לאחרון. ולכן קיימת פרופורציה בין היחס השמאלי לימני. אז לפני שנתחיל בכמה דוגמאות, בואו נראה את ההבדלים בין טבלת היחס שלמדנו בסרטון הקודם, לבין טבלת פרופורציה שנשתמש בה כבר כעת. בטבלאות של יחס, כפי שאפשר לראות מימין, אנחנו חיפשנו את הקשר בין היחס המקורי, הנתון לנו בשאלה, לבין יחס במציאות. דוגמה, אם 2 ביחס הוא פתאום 20 תלמידים במציאות, אנחנו עושים הרחבה של היחס. לעומת זאת, בטבלת פרופורציה, אנחנו משתמשים בה אך ורק כדי לצמצם את היחס לצמצום הסופי שלו. כלומר, אם יש לי יחס מקורי של לדוגמה 12 ל-20, המקורי זה הנתון בשאלה, אני מצמצם אותו, למשל בדוגמה הזאת אפשר לחלק ב-4, ולקבל שהיחס המצומצם הוא 3 ל-5. וזה היחס שאנחנו נשתמש בו כדי להשוות בין שאר היחסים בשאלה, ולראות האם קיימת פרופורציה, כלומר האם קיים השוויון בין היחסים. בואו ניקח דוגמה. בכיתה ח'1 היחס בין הבנות לבנים, כמובן מה שמופיע ראשון הוא השמאלי בשאלה, זה בנות, זה בנים, הוא 20 ל-10. בכיתה ח'2 היחס בין הבנות לבנים הוא 30 ל-15. האם קיימת פרופורציה ביחס בין הבנות לבנים בין שתי הכיתות? אז בכיתה ח'1 נתון לי היחס המקורי 20 ל-10. לאחר צמצום, כמובן שניתן פה לחלק ב-10 את שני האגפים, ואקבל שהיחס הוא 2 ל-1. זה היחס המצומצם. לעומת זאת, בכיתה ח'2 היחס המקורי הוא 30 ל-15, שני הצדדים מתחלקים ל-15, ולכן אקבל שהיחס המצומצם הוא 2 ל-1. אז במקרה הזה אכן קיימת פרופורציה בין היחסים, כלומר בין שתי הכיתות. שימו לב שאם באחת מהכיתות היום מופיע שהיחס המצומצם הוא 1 ל-2, זה שונה מ-2 ל-1. בדרך כלל נהוג לבלבל אותנו בשאלות מסוג זה. ניקח דוגמה נוספת. בקלמר א', היחס בין העפרונות לטושים הוא 2 ל-5. כמובן שהעפרונות זה 2 והטושים זה 5. בקלמר ב', היחס בין העפרונות לטושים הוא 6 ל-12. האם קיימת פרופורציה ביחס של העפרונות לטושים בין שני הקלמרים? כעת נעבוד עם הטבלה המסודרת, וכך נראית הטבלה.
היחס המקורי זה היחס הנתון לנו בשאלה. וכעת עליי לצמצם, במידת האפשר כמובן. אפשר לראות שבקלמר א' היחס הוא כבר מצומצם, ולכן נרשום אותו כמו שהוא. בקלמר ב' אפשר לחלק את שני האגפים ב-6, ולקבל שהיחס הוא 1:2. שימו לב שהיחס 1:2 שונה מ-2:5, ולכן אין פרופורציה. בואו ניקח דוגמה קצת יותר מתקדמת. בגן החיות אפריקה היחס בין הפילים לזברות הוא 3:7. אז כמובן ש3 מיוצג על ידי הפילים והזברות הן 7. ידוע שבגן החיות אסיה קיימת פרופורציה ביחס הפילים לזברות. אם קיימת פרופורציה, אני כבר יודע שהיחס הוא שם 3:7. זה השימוש בפרופורציה. כמו כן ידוע שבגן החיות אסיה יש 12 פילים. כמה זברות יש בגן החיות אסיה? אז לפני שנענה גם על השאלה השנייה, בואו נפתור את הראשונה בטבלה. אז שימו לב שידוע לנו שקיימת פרופורציה בין היחסים, ולכן בין שני גני החיות היחס בין הפילים לזברות הוא 3:7, וזה השימוש בנושא הפרופורציה. השאלה מורכבת גם מפרופורציה וגם מיחס, ולכן מופיע לנו פה המעבר בין יחס מקורי ליחס מציאות, כמו שהראיתי לכם שנהוג בטבלאות של יחס. ידוע כמו כן שבגן החיות אסיה לפי השאלה יש 12 פילים. אוקיי? זה במציאות, ולכן זה יירשם בחלק הזה. שימו לב שהשבר או היחס הורחב פי 4, ולכן גם הצד השני יורחב פי 4. 7 כפול 4 זה 28. ושאלו אותי כמה זברות יש בגן החיות אסיה, והתשובה היא 28. בואו ונחזור לשאלה. כעת מבקשים ממני דבר נוסף. ידוע שבגן החיות אפריקה יש 21 זברות במציאות. כאן זה המעבר ליחס. כמה פילים בגן חיות זה? אז כמו שנתון לי, קיימות 21 זברות במציאות בגן החיות אפריקה. שימו לב שפה הכפלתי פי 3. ולכן מספר הפילים גם הוא יוכפל פי 3, ואקבל שיש 9 פילים בגן החיות אפריקה. שימו לב ששאלות רבות שאתם תתקלו בהן משלבות גם את נושא הפרופורציה וגם את נושא היחס, בדיוק כמו בדוגמה הזאת. בואו נעבור לדוגמה מתקדמת יותר. היחס בין המורים לתלמידים בבית ספר אלפא הוא 3:12. 3 זה המורים וה-12 זה התלמידים, לפי הסדר. קיימת פרופורציה ליחס זה בבית ספר דלתא. אני מסיק מכך שגם בבית הספר דלתא היחס הוא 3:12. מספר המורים בבית ספר דלתא הוא 8. כמה תלמידים בבית ספר זה? אז שימו לב. אני הוספתי את הטבלה פה שהיא טבלת יחס, אבל הוספתי שורה חדשה שנקראת יחס מעבר. מה הסיבה לכך? שימו לב שהיחס המקורי, שזה היחס הנתון בשאלה, הוא 3:12. בשל הפרופורציה עם בית ספר אלפא. במציאות יש לנו 8 מורים בבית ספר דלתא, כלומר, בסופו של דבר 3 הופך ל8 במציאות. מאחר וקשה לי להכפיל 3 במשהו שווה ל8, אני יכול להשתמש בשורת היחס מעבר. אני קודם כל מצמצם את היחס ל1, אני מחלק פה ב3, כמובן גם את הצד השני אחלק ב3, אני יודע שהיחס המצומצם הוא 1:4. כעת קל לי יותר להרחיב את היחס ל8. אז מפה, מיחס המעבר, אני מכפיל פי 8, ואני מקבל שמול 8 מורים קיימים
32 תלמידים בבית ספר זה. וזוהי התשובה. אז שימו לב חברים, למדנו היום לעבוד עם שתי טבלאות, טבלת יחס וטבלת פרופורציה, וכמו כן הבנו את הרעיון של מהי פרופורציה ואיך מוצאים אותה. שיהיה לכם המון בהצלחה בהמשך ושיהיה אחלה יום.